את לוקחת על הספי. כבר את עבד. אמא. יאללה, תקשיב, אמא, אני לא סוחב את הלוך וחזור כדי שאני אסחום אותך גם למטה. למטה אני צריכה לרדת, אני תופס אותך. אבל את צריכה לרדת, בסדר? יאללה, תורכו. זהו, תפתחת לבידה כמו שאתם למטה, לא יודעת. יופי, ג'ון, ג'ון, סתכל לפה, חמודון. היי, זה כיף לכם. יופי.